אני אודליה דרוקר, בת 22 מכרמיאל במקור. נעים מאוד, אחותי. באתי כי רביבו היה צריך איזשהו חיזוק לצוות. אני הייתי בהלם ששמעתי את הקול שלה. הסתכלתי כאילו כולנו היינו בהלם. אני אגיש תלונה! תגיש! וואי, את מדהימה! אתה חמוד! אני חייב ביבי! ורק שתדע שבדייט ראשון לא יוצאים לסרט, יוצאים למסעדה, לבית קפה, שם אפשר לדבר, להכיר, לא לסרט. מה, התקמצנת עליי? קמצן! וגם, אם כבר סרט, לפחות היית לוקח אותי לסרט טוב. זה היה סרט מחורבן. מחורבן! וגם, היה ריח לא טוב, נראה לי מישהו הקיא בכיסא שלי. הקיא?